אחלה! איך זה שיש לך זמן ככה להשתובל באמצע היום? סיכי להתחצף כבר. להתחצף? מה זה איך? זה הכיף בלהיות בוס. אני מעציל סמכויות, גברת. אז אני ממש לא מתנגדת. שמה? שתעציל עליי סמכות. להציל, אל תדאגי. ועכשיו בלי צחוק, אני לא מפסיק לחשוב עלייך כל היום. באמת? לא מעניין. ממש חזק, אבל... אני חושבת שפעם האחרונה שהרגשתי ככה זה היה רק עם בעלי הראשון. מי זה, הטייס? כן. אבל לפני שהוא נהיה סדיסט. אני אגיד, הייתי פוגש אותו. טליה. את יודעת שאני בחיים לא אפגע בך, נכון? יודעת. באמת.